שמי איתן, אני בת 11. היום באתי כאן לראיין את עידן, אחד החוקרים החשובים ביותר. ברוכים הבאים, היום אנחנו עם עידן, מדען שכותב מאמרים לצעירים. שלום עידן. שלום מורת. אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. בשמחה. אז אני חוקר מוח באוניברסיטה העברית בירושלים. בעיקר אני רוצה להבין איך המוח המסובך שלנו מייצר כל מיני דברים כמו רגשות. חוץ מזה, אני גם רוצה לספר את מה שאני עושה לילדים כמוך, לילדות כמוך. אז יש לי גם את החלק הזה שרוצה לתקשר עם אנשים צעירים שיבינו מה אנחנו עושים. כי זה ישפיע עליכם. חשוב לי שתבינו. היית בין המדענים הראשונים שכתבו מאמר עבור פרונטיר? נכון. איך הייתה החוויה הזו עבורך? שאלה מאוד טובה. אני מוכרח להגיד שזו הייתה חוויה חדשה לגמרי בשבילי, כי מעולם לא כתבתי מאמר מדעי לא למדען. מדוע היה לך חשוב להקים גרסה בעברית לכתב העת? כל ילד בעולם צריך לדעת מה קורה היום במדע, כמו שאמרתי, זה ישפיע. ישפיע עלייך, מה קורה בעתיד, מה זה מכונות אוטונומיות, מה זה רובוטים, מה זה בריאות, מה זה אטמוספירה, מה זה טמפרטורה, מה זה חיידקים. אתם צריכים לדעת. ואני צריך לספר את הסיפור הזה. אני רוצה שישראלים ידעו. מה תרצה למסור לצעירים שקוראים את המאמרים בפרונטירס? הדבר המאוד חשוב לנו בתור מדענים שכותבים לעיתון, זה שהילד או הילדה יהיו מאוד ביקורתיים. לא לקבל דברים כמו שהם. בשום מקרה, האדם שקורא הוא האחראי, הוא או היא, האחראית למאמר, להבין אותו עד הסוף. ובעיקר אני רוצה שתיהנו ממה שאתם קוראים, שיהיה לכם כיף, שזה יהיה מרתק, שתרצו יום אחד אולי להיות מדענים. אם נשיג את כל אלה, העיתון עשה עבודה טובה. תודה, אדן. בשמחה. אני מקווה שהרבה ילדים ייהנו מהמאמרים שלך, כמו שאני נהניתי. איזה חמודה. תודה רבה.